אשר תוך הקהל שרידת מצפה מתחת לרגליי. בין המון אנשים שצווחים ובוכים מחפשים את המשפט שלא יקבור אותם חיים. אני שואלת את מי שעובר מולי, האם זה נורמלי לסנוע את החיוך שלי? יש תרגיל כבר שנים לא היו פה מקלטים, למרות הזקות של העולם לא מפסיקות, גם כי מנקצים את כל הרמקולים. אני שואלת את מי שעובר מולי, האם זה נורמלי לסנוע את החיוך שלי?